כל ישראלי היום, כולם מכירים את זה, יודעים את זה. שמעתי על אפשרות לעבוד בארצות הברית מחברים שעבדו שם, זה באינטרנט, בכל מקום. עניינות שלי, הבנתי שהרבה אנשים נכנסים פשוט על תייר, על ויזה תייר, ויהיה מה שיהיה, ואחוז מאוד קטן תופסים על העגלה. פגשנו כמה אנשים, כולם הציעו לנו עבודה חוקית. אל תדאגי, אלפים עשו את זה לפנייך. Now it is true that thousands of Israelis have traveled to the United States over the past, say, 10 years, and have worked in these kiosks. The difference is, we know about it now. In Tel Aviv, we have issues with people going to the United States with the wrong type of visa and working illegally. The consequences range from being banned at minimum for 5 years from re-entering the United States to being banned from life. אני בן 34, נשוי עם שתי ילדים. כרגע אני משלים את לימודי הדוקטורט שלי באוניברסיטת בן גוריון בתחום האקולוגיה. כרגע המצב של הוויזה שלי שאין לי ויזה ואני לא אסור להיכנס לארצות הברית במשך כל חיי. קבעתי איתם פגישה, הם הסבירו לי איך זה עובד. סיפורים עבודים על מיליוני דולרים וחיים טובים. אמרו לי שצריך ויזת B1. מה זה B1? B1 זה ויזת ביזנס. You can't work in the United States on a B1 visa. It has to be a different visa type. A B1 visa is just for meetings. You can't get employment or be paid in the United States. את נוסעת כביזנס וומן. חבל, חבל שרק שומעים כל הזמן על העבודה המדהימה ועל הכסף וחלומות ורודים ושהכל טוב ויפה וממש לא מזכירים את העניין שלה שזה לא חוקי. These companies lie to the kids because it's easier to get them to America on a B1, B2, and so they tell them that there's no consequence to work in America on a B1, B2 visa. If you enter the United States on a tourist visa, that is your visa. You cannot work. No amount of promises, no amount of conversations with attorneys will change that. You need to have a work visa. Anything else is a lie. הדריכו אותי מה להגיד כשאני נכנס לארצות הברית. איזה מספרי טלפון להציג, איזה כתובות להציג, במידה ועוצרים אותנו, מול מי אנחנו יוצרים קשר. להתקשר לעורך דין, שאגב, הוא לא מכיר אותך. ואת חושבת, כל כך הרבה אנשים נוסעים, והם מציגים לך, והם מביאים לך מכתבים מעורך דין, וכזה תיק מאוד מרשים, והכל נורא מרשים, והכל נורא מדברים אליך בשפה גבוהה, וכאילו אתה אומר, וואלה, זה לא חפרים. זה לא ילודים שאתה מרגיש שאתה הולך להסתבך איתם. בגלל זה כולם חשבו שהכל בסדר, כולם גם אמרו, וואי, חברה חוקית, חברה היחידה החוקית, והבנתי שיש גם, עכשיו הבנתי שיש מלא חברות בעצם. אם אני צריך לשקר ולרמות אנשים בשביל להיכנס פנימה ולעבור כל מיני תהליך של מספרים לי מה לומר לבחור שהראיין אותי בכניסה לארצות הברית, אז כנראה שמשהו שם לא חוקי. By employing these young Israelis, these companies were able to get cheap labor. They're not liable for taxes because they don't report some of the income they make in the US. And they're also able to distance themselves from any laws in the US that they're breaking. זה קצת צלצל טיפה יותר מוזר. אבל מכירים אותך כל כך הרבה לוקשים, ומבטיחים לך כל כך הרבה דברים, שאתה בוחר להאמין. These companies have been doing this for years. So they're very, very practiced in what they're going to tell you. They know exactly what you are. You're fresh out of the army, you're looking to go to school, you need some money, you want to travel. They know you have hopes and dreams, and they play on that. טוב, עברתי את הטיסה, נחתתי שם. בשיא הרוגע בעולם, זאת אומרת, הם אמרו לי שלא צריכה להיות שום בעיה. הדבר הראשון ששאלו אותי זה, what is the purpose of your visit? ואני אמרתי להם ממש את כל הסיפור כמו שאמרו לי. This is a common technique that these companies use. They'll give you a script, essentially, of what to tell the customs or border patrol officer upon your entry into the United States. Border patrol officers do this for a living. They'll figure it out. מסתכל עליי,
You're not going to the United States, sir. החלטנו to decline your visitation here. You cannot enter the state. אני אומר לו, sorry, what's the problem? הוא אומר, we know this company, this is a scam company. התחלתי ממש לבכות, וכאילו לא ידעתי כל כך מה להגיד, התחלתי די, הייתי בהלם כאילו. ופה נופל האסימון שהולך לקרות עכשיו משהו שהוא לא הכי נחמד ולא הכי נעים. אז הולכים אותך לחדר הצדדי של כל אלה שלא עונים לעבור. חיכיתי שם איזה 12 שעות, ואיזה, כן, ואיזה חדר ממש מגעיל. יש לי טביעות אצבע, צילומים מכל הזוויות. התחיל לתחקר אותי ממש, ואני כולי בשוק עדיין, אני עוד לא הקלתי מה שקורה שם, אז אני רק מזכיר את המילה עבודה, לא, באתי להתלמדות. שנינו יודעים שזה לא נכון. שיקרתי לסוכנת הפדרלית שחקרה אותי, ראשית בגלל שחשבתי שלא יתפסו אותי וחשבתי שזה יעבור ואני פשוט יוכל להיכנס חזרה לארצות הברית ולהמשיך לטייל. שנית, כי הייתי אידיוט. ההבדל בין אם אנחנו עכשיו רק מחרימים אותך ולא נותנים לך להיכנס למדינה בחמש השנים הקרובות ומבטלים אותך את הוויזה, לבין שאנחנו נאשים אותך בפדרל צ'ארג'רס, אם תשתפי פעולה זה ייגמר רק בבין. אם לא תשתפי פעולה ואנחנו לא נאמין לך, אנחנו יכולים להכניס אותך גם לכלא. וואו, אמרתי לעצמי, אין מצב שאני הולכת לכלא בגלל השטויות האלה. אמרו לי שאני אגיד תודה שאני לא יושבת בכלא. A common misconception is that if you're arrested in the United States for immigration issues, you'll be held in an immigration prison. The fact of the matter is, that's not true. The vast majority of people are held in regular U.S. criminal prisons. That means that you're not being detained with other deportees. You're going to be housed with rapists, murderers, and other criminals that are arrested in the United States. שמו לי את החותמת השחורה, חותמת גדולה אפילו, שמו פעמיים שלא תהיה טעות. זה לא מטאפורה, זה לא איזה גימיק, זה באמת חותמת גדולה על הוויזה. אחרי שמחתין לך ככה את הדרכון, זה פשוט הרגשה הכי לא נעימה בעולם. איבדת הרבה כסף? כל הכרטיס טיסה, זה 7,000 שקל פלוס. ההורים שלי, איך אני אומרת להם, לא נתנו לי להיכנס לארצות הברית. חברים שלי, איך כאילו, מה אני בכלל, כאילו, מה עושים עכשיו? You have to pick up the phone and call your parents and ask them to send you money to go home. How embarrassing is that? Hi mom, dad, I went for a trip to the United States. I'm sitting in a prison. רגשתי כמו איזה קרימינלית, כאילו, זה לא אני כזה. זה לא מגיע לי כזה, לא... אתה מתכנן עוד פעם את החיים שלך ומקבלים שינוי של 180 מעלות תוך כמה שעות. זה פשוט תחושה איומה. חזרתי הביתה לארץ פתאום בלי כלום, בלי שום דבר. כל מיני אנשים שאמרת להם שאתה נוסע ופתאום רואים אותך יומיים אחרי זה בבית. ויזה ל-10 שנים, בוטלה לי. בחמש שנים הקרובות אני לא יכול להיכנס לארצות הברית. ההרצאה שלי כבר התקבלה לכנס, אני מציג גם פוסטר בכנס, אפילו זכיתי בפרס פרס מטעם הכנס על נסיעה לכנס, ולמרות זאת שהכנס הוא בעוד חודשיים, אני עדיין לא יודע אם יהיה לי ויזה בשביל לנסוע לכך. כלומר, שמי הטוב ניצב כרגע בסימן שאלה. A lifetime ban on travel to the United States means just that. Every time you want to travel to the United States, you will have to apply for a waiver. The visa is no longer approved at the U.S. Embassy. It has to be sent back to the Department of Homeland Security, which holds the final decision. That means that whether it's an emergency situation in your family, whether it's for a job or a family vacation, you'll never be certain that you'll be able to travel or when. And it may not even happen. You could essentially be banned for life because the Department of Homeland Security sees no benefit in allowing you back into the United States. שזה לא יאמן, שרק עכשיו אני מבינה כאילו כמה טיפשה הייתי וכמה נתתי להם להוליך אותי שולל, שאני בחיים לא נתן לאף אחד להוליך אותי שולל. האנשים שגייסו אותי וסיפרו לי על הוויזה, בסופו של דבר עשו דבר אחד, הם שיקחו. אין דבר כזה לעבוד חוקי בעגלות בארצות הברית. הבטיחו לי ערים וגברות, הבטיחו לי
שאני אעשה המון כסף. מאות דולרים שהרווחתי שם, כמובן כבר החזרתי את כולם לשגרירות בבקשות של ויזה. אל תאמינו לכל מה שאומרים, זה... חצי ממה שאומרים זה שקרים. ויחשוב פעמיים. ביומים לך עכשיו סימן. רק בשביל החוויה הספציפית הזאת של הגירוש בארצות הברית, זה לא שווה שום כסף שבעולם ושום דבר אחר. אני, יש לי שאיפות בחיים, אני רוצה להיות... יש את קריירה מצליחה, פתאום אני לא יכולה להגיע לארצות הברית לביקור של חברים בניו יורק. חלק ניכר מכם ימשיכו וינסו לעבוד ב-הייטק, באקדמיה, בכל מיני תחומים של מסחר, שבהם נסיעה ויכולת לנסוע לארצות הברית ולקדם את עצמכם ואת החברה שבה אתם עובדים שם היא קריטית. There are a lot of US and Israeli companies that do business here in Israel and in the US. Now, if you graduate from college and you're ready to go work for, say, Microsoft or Intel, and they say, great, we'd like to send you to our office in the United States, you'll have to tell them that you can't go, that you were a criminal in the United States. מסנברים אותך בשטויות. וזה לא שווה את זה, וזהו נקודה. אם באתם לבקש ויזה שהיא לא למטרת עבודה ואתם כן מתכנים לעבוד, פשוט תצאו מהחדר, תלכו הביתה. זה לא שווה את זה. אני מופיע בסרט הזה כי אני חושב שזה חשוב להעביר לכם, לדור הבא, לאלה שכרגע חושבים לנסוע לשם את ההשלכות של, של הפעולות שלכם לטווח ארוך. וההשלכות האלה הן קשות, וכדאי לכם להימנע מזה. ארצות הברית היא ארץ נהדרת, תטיילו שם, אבל אל תעשו את השטות הזאת של לעבוד שם. שלא תהיו כמוני.